אצייר גם אותי ואותך? וואו, איזה יבשה צבעונית. מאוד הצחקתי. אני מציירת גם יפה. איתי, אני מציירת יפה? כן. תודה. ואתה עמוק קטן. היי, היפו, אבא שלך קופיקו, אמא שלך היפופוטם. היי, היפו, אבא שלך קופיקו, אמא שלך היפופוטם. וואה, איתי תזכור את הפקק, ממי. אלך? לא, זה לא שלי. זה הפקק שלו. הנה, זה עושה ככה. תראה הוא חוצה, איתי. איפה יש? נו. ממלא. נו. מה זה כלום? כלום. כלום? איתי, מה ציירת? תספר לי סבתא מה ציירת. מה זה? וואו, כמה הרבה צבעים. נגיד יבשה. יבשה? ואז מה ציירת? יבשה. גם יבשה. איזה יבשה? אני ציירתי יבשת הפתעות והיא צבעונית. אוי, אפשר לגור ביבשה? כיור שמתחתכם שיניים. הם ישנים בבתים כאן. ומה איתי? איתי צייר יבשת לא של הפתעות, משהו אחר? אתה ציירת יבשת של הפתעות? ציירתי. הנה. זה לא מתאים. זה לא... לא רוצה כתום. די! אני לא רוצה כתום. די! לא רוצה. קח את הדף שלך ותצייר. אז איזה דף אתה רוצה? את זה? לא, אתה תקשקש. אני לא מוכנה על זה. טוב, בסדר, לא להגיד לי עכשיו יותר כלום. רוצה? ככה. אאו! תפסיק! די! רוצה? ככה. זהו. כי אתה עשית לי. תגידי לי סליחה ואני אשאר לך אותו. טוב, אני לא אשאר לך.